אילו היו מבקשים מאיתנו רבותיי עכשיו תרומות למלאכת בית המקדש. מודיעים לנו שבעזרת השם ביום ראשון מגיע משיח בעזר השם יתבורך, וצריך לגייס מיליארד דולר לבניין בית המקדש. מיליארד דולר! רבותיי, כמה זמן לוקח לבנות? כמה זמן לוקח לגייס? כמה? דקה וחצי, ואין יותר מקום לתרומות. דקה וחצי. 4 מיליונרים בארצות הברית, עוד 5 אוליגרחים ברוסיה, והכל מכוסה. אתה תרצה לתת 100,000, אומך, אדוני, תעביר לקופת העיר, הכל מלא. אין יותר מה לקחת. אומר החופץ חיים, הקדוש ברוך הוא לא צריך כסף. בית המקדש ירד מלמעלה שלם, הוא לא צריך גרוץ. מה הוא צריך? כותב החופץ חיים, אם הייתה רשות לבנות את בית המקדוש, והיה צריך לזה כסף, כל אחד מישראל היה מנדב בנפש חפצה, כל מה שבכוחו לתת, כדי שיהיה לו חלק בבית המקדוש. ובענייננו אין צריך כסף. הקדוש ברוך הוא לא צריך בית המקדש ירד שלם. מה צריך? להתחזק ולהתרחק מן החטא החמור של לשון הרע. מה הוא מבקש מאיתנו? אל תיתן לי 1,000,000 שקל. תן לי את הפה שלך. תן לי את העיניים שלך. שהעיניים שלך יראו רק טוב אחד על השני. תן לי את הפה שלך. שידבר רק טוב אחד על השני. נאחוז במידת השלום. ועל ידי זה יתוקן החטא. ונזכה לבניין בית המקדש. ולמיראת משיח צדקנו. כותב החופץ חיים. וכמה יתרומם שמו של האיש הזה. האיש הזה שבא לו לדבר לשון הרע ובולם את הפה שלו ולא מדבר. שהוא היה הסיבה לבניין בית המקדש. עכשיו אחד רוצה לספר סיפור, אומר לו, הקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש, אני סוגר את הפה. אומר החופץ חיים, שמו של האיש הזה שהיה סיבה לבניין בית המקדש, נמצא בספר נחמיה שנרשמו שם לנצח, שמות האנשים שנתנו חלק בחומה של ירושלים. על אחת כמה וכמה בבית המקדש גופו. בעזרת השם במהירו ייבון בית המקדש. בעזרת השם אנחנו כולנו נזכה בעיני בשר לראות בשוב השם ציון. בואו כולנו נתחזק, נחזק אחד את השני בשמירת הפה, באהבת שלום, ולראות טוב בין אחד לשני. והקדוש ברוך הוא שאבא רחמן יראה בעוניינו, ישלח לנו את משיח צדקנו, במהירו ביומנו אמן ואמן.